הטנגו נחשב לסמל הלאומי של ארגנטינה, אבל אם תשאלו אותי, הסמל האמיתי הוא דווקא דיאגו ארמנדו מרדונה. דיאגו מאוד דומה לטנגו, נועז, חצוף, נכנס לתוך הלב, אבל בכל זאת כל כך פשוט. הסיפור של דיאגו מתחיל לפני 50 שנה, בשכונת ויז'ה פיוריטו בבונוס איירס, שכונה מוקת עוני ופשיעה. כבן הראשון אחרי שתי אחיות, הוריו ידעו שרק הכדורגל יוכל לחלץ אותו מהעוני והפשע. בגיל 10 גילה אותו צייד כישרונות שצרף אותו לקבוצת ילדים. בגיל 15 כבר שיחק בקבוצה הבוגרת של ארגנטינוס ג'וניורס בליגה הראשונה. הילד, שכל חלומו היה להגיע לנבחרת ולזכות בגבי העולמי, עבר לקבוצת הפאר בוקה ג'וניורס בסכום C של $1.5 מיליון. לאחר נפילת משטר הגנרלים בארגנטינה ב-82, דיאגו עבר לשחק בברצלונה, ביתו העתידי של המרדונה הבא. מסי, מסי! כאן הסיפור מתחיל להסתבך. השנים בברסה לא עשו לו טוב, ואחרי הפציעה הקשה מול בילבאו ואנדוני גויקוצ'ה היום, החל דיאגו להידרדר לעולם ממנו פחדו הוריו. דיאגו הכיר את חברו הטוב, שליווה אותו שנים רבות. מעבר חד לשנת 84. נפולי. עיר נמל בדרום איטליה, מחליטה לקחת את דיאגו תמורת סכום שלא נשמע בעבר, $7.4 מיליון. נפולי התאימה לדיאגו כמו כפפה. מספר 10 ששיחק את הכדורגל הטוב בחייו, הוביל את נפולי לשתי אליפויות איטליה. לצד הכדורגל, הסתבך דיאגו עם המאפיה, סיפקה לו סמים ולקחה מרווחיו. כל הבלגן הפסיק לחודש אחד במקסיקו בשנת 1986. יותר נכון למשחק אחד, שהפך את דיאגו משחקן מצוין לאלוהים. רבע גמר הגביע העולמי, ארגנטינה מול אנגליה. 90 דקות, שסיכמו את מרדונה בצורה הטובה ביותר. הממזריות והנועזות שלו בשער יד האלוהים, לצד התנועה, הגאונות והרגש בשער השני. שער המאה. מרדונה הוסיף עוד שני שערים בחצי הגמר נגד בלגיה ובישל את שער הניצחון בגמר מול מערב גרמניה. ארגנטינה קמפיון דל מונדו. דיאגו הקטן משכונת העוני הגשים את חלומו. דיאגו מרדונה הפך לאלוהים בארגנטינה. הוא עוד הספיק לזכות בגביע אירופה עם נפולי ולהוביל את ארגנטינה לגמר מונדיאל נוסף, אבל הצד הרע של מרדונה השתלט עליו סופית. קצת אחרי מונדיאל 90 נתפס דיאגו משתמש בסמים ורוחק לתקופה ארוכה. לאחר שחזר נתפס שוב בשימוש בחומרים אסורים במהלך מונדיאל 94 בארצות הברית. מכאן הדרך לתאום הייתה סלולה. אחרי הפרישה מכדורגל עלה דיאגו במשקל בצורה דרסטית וסבל מהתקף לב שכמעט וסיים את חייו. מיליונים בארגנטינה התפללו לשלומו של האליל. דיאגו הצליח להתאושש ונסע לקובה על מנת להשתקם מהסם. דיאגו מרדונה הוא סיפור על החיים, על חלומות שמתגשמים, על עלייה גדולה ונפילה כואבת. אני חושב שכל אחד היה רוצה להיות קצת מרדונה, להיות על גג העולם. אני יודע שאני הייתי רוצה.